שלום לכולם, שמי ארנון. אני חדש בקבוצה ואני רק רוצה להציג את עצמי. לספר קצת מה הקשר שלי לעולם הנדלן בארצות הברית. כמה שנים אני כבר עוסק בתחום, ואני אשמח גם לשתף מידע ולקבל מידע שיעזור לי ולחברים בקבוצה. אז ככה, לפני 20-21 שנים, בגיל 27, רכשתי את הנכס הראשון שלי בפיניקס אריזונה על ידי מינוף של 100%. זאת אומרת, לקחתי מינוף של 100% מההשקעה, קניתי את הבית הראשון שלי. אחרי כמה שנים עברתי את המשבר, הנכס ירד, הנכס חזר בחזרה למחיר שלו בשיא. לאחר מכן רכשתי עוד שני נכסים במדינות שונות אחרות בארצות הברית, ואני מתכוון להרחיב את הרכישות שלי בעתיד ולהיכנס יותר ויותר לתחום. מכיוון שאני כבר 20 שנים מנהל נכסים בארצות הברית, אז אם יש למישהו שאלות שרוצה לשאול, להרחיב את הידע שלו, שאלות שהוא לא סגור עליהן, אז או שאני אתן תשובות מהניסיון שלי, או שאני אפנה לאנשים אחרים שדיברתי איתם, שיש להם תשובות יותר מקצועיות, יותר עמוקות בתחום אחר, אם זה ראיית חשבון, או קניית נכסים שהם שונים מהום פאמילי, שזה בהום סינגל פאמילי, מה שאני רוכש. וזהו, אז שיהיה לכולם בהצלחה. והמשך יום נפלא לכולם. ביי, להתראות.